השתבח הבורא בכל עולמות, תודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אנחנו פה על הציון הקדוש, בעזרת השם יתברך, על הציון הקדוש של רבי יצחק אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, אחרי נסיעה של לערך 9 שעות על הכבישים בלי עין הרע. ברוך השם, מרבי חיים פינטו בקזבלנקה, בעזרת השם יתברך, לרבי אמרם בן דיוואן, הרב רבי רפאל אנקאווה, בעזרת השם יתברך, נסענו לטולל במרוקו, אצל רבי יצחק אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה. ממש מרגש להיות במקום הזה, מאוד מאוד, מקום קדוש, איש קדוש, נורא מאוד גדול, בעזרת השם יתברך. פה זה הציון הקדוש של רבי יצחק אבוחצירא עליו השלום, ושם יש גם את הצדיק רבי יהורה הלוי, בן הרב מחלוף הלוי, בעזרת השם יתברך. ואנחנו בעזרת השם רוצים להדליק, בעזרת השם יתברך, בסייעתא דשמיא, את הנר של רבי יצחק אבוחצירא, זה הצדיק הקדוש לברכה, שלום עליך אדוני הצדיק, שלום נפשך, נשמתך הטהורה, אשריך שזכית ללכת בדרכי יוצרך, לעובדו ולראה אותו באמת, כל השם איכות קודשה ברכוש חינתה, יחדה שמות יוד, אותי בודבב אותי ביחודה, שלי משם כל ישראל, הקמה שחינתה מאפרה, לילו שכינת עוזנו ויד משיח צדקנו. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אנו ליהו ליעננו. הכל לחי העולמים. רצון ברית בגיל פרום נקצורי וכהנים, אנו ליהו ליעננו, הכל לחי העולמים. ראינו אדוני פנר אפה, רפואה שלמה לכל חולי עמך בית ישראל, גאולה ברחמים לכל עמך בית ישראל, ריבונו של עולם. שלוחים של כל עם ישראל, ריבונו של עולם. המסירות נפש הזאת להגיע פה במרוקו, עיר אבותינו הקדושים, בעזרת השם יתברך, ולייחד ייחודים וזיווגים על השם ייחוד של רבנו יוסף חיים בעל הבן איש חי הקדוש צדיק יסוד עולם, שמובא לימוד על קבר הצדיק רבנו יצחק אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תהיה מגן וצינה על כל עם ישראל, תהיה גאולה ברחמים, רפואה וחיים לכל חולי עמו ישראל. פותח את ידיך המשביע לכל חיי רצון, ושאתה יגזור עלינו ועל כל עמו ישראל חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה גאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה וחיים ארוכים טובים ומתוקנים. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אנו ליהו ליעננו, הכל לחי העולמים. שלום עליך אדוני הצדיק, שלום לך, ושלום על משכבך, שלום על נפשך, קדושה וטהורה, אשריך שזכית ללכת בדרכי עוצרך,
ולעובדו נראה אותו ועשית מצוות ומעשים טובים. על כן גדול שכרך, והקדוש ברוך הוא יחיש תחייתך במהר עמידתך, ונזכה ונחיה לראות פניך מהירים ומזהירים כזוהר הרקיע. זכותך יעמוד לנו ותורתך מגן בעדנו רבי יצחק, ארוך צעיר זכר צדיק וקדוש לברכה. ותהיה נשמת לך צרורה בצרור החיים, והשלום את אדוני אלוהים. יעזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, רננו צדיקים באדוני. לישרים נבתי לה, אור זרוע לצדיק ולישלב שמחה, אור זרוע לצדיק ולישלב שמחה, אור זרוע לצדיק ולישלב שמחה. ריבון העולמים ואדוני אדונים אברחמים גלו בידוע לפניך, כי בשר אנחנו, ואין בנו כוח לכוון ולייחד, ייחודי שמותיו הקדושים מורים לייחד, ולזווק בהשתתפות על קברי הצדיקים, וגם לניתן מיודע שורשי הייחודי וזיווגי המידות הקדושות לדווקא נפשה ונפשה ורוחה ורוחה. על כן יהי רצון מלבניך אדוני אלוהינו ולבותינו, שתהיה חשובה ומקובלת ורצויה לפניך ביאתנו על קבר הצדיק הזה פה במרוקו, בתולל, זכותו יהיה מגן וצינה בעדנו ועד כל עם ישראל, רבי יצחק אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, וכל משפחת אבוחצירא וכל המתים הקבורים פה, התלמידים הצדיקים הקדושים, כאילו קיבלנו ואיחדנו הייחודים וזיווגי המידות הקדושות בדבקות נפשה בנפשה ורוחה ורוחה, להציל עלינו רוח טהרה וקדושה, רוח דעת בירת אדוני, ותתעורר נפש הצדיק הזה להתפלל עלינו ותמליצתו בעדנו, ויתעוררו הרחמים הגדולים וזוכנו בזיכרון טוב לפניך, ונזכה לטובה ולברכה לכן ולחסד ורחמים לחיים טובים שלום, והתבטלו כל הגזרות הקשות והרעות מכל עמך בית ישראל.